שלום לך. אם אתה סובל ממחשבות טורדניות או התנהגויות כפייתיות, אתה בוודאי מרגיש שאתה מנסה להפסיק את זה וזה לא מצליח. אני שרון לויט, פסיכותרפיסטית, והיום אני הולכת להסביר לך איך אפשר לנצח את ה-OCD באמצעות טיפול פסיכולוגי, מקצועי ודיסקרטי. מחשבות יכולות להיות מאוד מטרידות ולגרום לרמה גבוהה של פחד. התנהגויות כפייתיות שאתה עושה כדי להוריד את הפחד הזה יכולות גם מאוד להפריע לחיים, לעצור אותך, לגרום לך לא לעשות דברים שאתה רוצה לעשות, לא לתפקד כרגיל. יכול גם להיות שאתה כבר לא חווה את החרדה שנלווית למחשבות, עקב כל הפעולות הכפייתיות שאתה עושה כדי להימנע ממנה. לפעמים צריך להסתיר את ההתנהגויות הכפייתיות האלה מאנשים אחרים, כי זה מאוד מביך לעשות אותם לידם. יכול להיות שאתה מיואש, שאתה חושב שכבר אין דרך לצאת מזה. כשיש התנהגויות כפייתיות, הן יכולות בעצם להפריע לאורח החיים התקין. יכול להיות שאתה רואה עכשיו את הסרטון הזה, כי הגעת לנקודה שאתה כבר לא יכול יותר, שהמחשבות עוצרות אותך, גורמות לך לחרדה רבה, שההתנהגויות מאוד מפריעות לך והיית רוצה להפסיק אותן, ואתה עובד עצות, אתה לא יודע איך להפסיק את זה. אתה חושב אולי שאין תקווה, אז נחש מה? אז אני רוצה לומר לך שבהחלט אפשר לצאת מזה. OCD הוא לא גזר דין לכל החיים, אפשר להתגבר עליו תוך שימוש בטכניקות הנכונות. אני אלמד אותך בדיוק איך לעשות את זה, ואני פה כדי לעזור לך לעשות את זה. אפשר לשים סוף ל-OCD, ואתה לא חייב להיות כל החיים בתוך ההפרעה הזאת, או לחיות כל החיים על תרופות. אפשר להפסיק את זה, ואני רוצה לעזור לך לצאת מזה. ל-OCD יכולות להיות כל מיני צורות. OCD זו בעצם הגדרה רחבה לכל מיני הפרעות. בקטע הבא אנחנו נראה דוגמה לסוג מסוים של OCD, שמתבטא בעיקר במחשבות, ואיך מתחילים לטפל בו. יכול להיות שאצלך ה-OCD נראה קצת אחרת, אבל דרך הטיפול היא דומה בכל המצבים. אז ספר לי איך זה בשבילך לחיות עם OCD. זה כל הזמן איתך, אתה אף פעם לא יכול להיות חופשי מזה. לאן שאתה לא הולך, יש מחשבות שלא עוזבות אותך. אצלי זה, אני רואה בן אדם ברחוב וישר עולה לי בראש כללה עליו שימות. ולפעמים זו מחשבה שבא לי לעשות לו משהו, למרות שברור לי שזה לא ושזה לא נכון. זה נורא מפחיד אותי, ואני כל הזמן שואל את עצמי, למה אני מקלל אנשים בראש, מאחל להם רע, אני לא כזה בכלל, אני לא בן אדם רע. כן. ולמה שאני ארצה לעשות להם משהו, זה לא אני. לפעמים אני חושב את הדברים האלה על ההורים שלי, על האחים שלי, על המשפחה שלי, וזה עוד יותר מפחיד אותי, זה... אף פעם לא עשו לי שום דבר רע, המשפחה, זה להפך. ואת האנשים האלה ברחוב אני לא מכיר בכלל. לפעמים עולות לי גם מחשבות לפגוע בעצמי, למרות שברור לי שזה לא נכון ואני לא רוצה לעשות את זה. אני יודע שזה סתם מחשבה, אבל מפחיד אותי שיום אחד אני לא אשלוט בעצמי וזה יקרה באמת. אז אתה אומר שהמחשבות האלה בעצם נמצאות שם לאורך כל היום, וזה נורא מפחיד אותך המחשבה שאתה יכול לאבד פתאום שליטה. כן, מאוד מפחיד. וגם עצם העובדה שהמחשבות עצמן לא בשליטה, אז מי מבטיח לי שתמיד תהיה לי שליטה על הפעולות שלי? ומה אתה עושה כשהמחשבות מגיעות? אני מנסה לשכנע את עצמי שזה לא נכון. אם עולה לי כללה על מישהו, אז לפעמים אני אומר בראש את ההפך, כאילו לחפר על זה. לפעמים אם אני נכנס למטבח, אז אני מנסה לא להסתכל על המעמד של הסכינים, להסתכל לצד שני, כי מי יודע, אולי יום אחד יבוא לי לקחת סכין, לחתוך את עצמי. אז אני מבינה שמאוד קשה לך לשאת את המחשבה שתפגע בעצמך או במישהו אחר. כן, אני גם מתבייש בעצמי שאני מאחל כביכול רע לאנשים אחרים. ואני לא מבין למה זה קורה דווקא לי. אני מניחה שזה מתסכל שאתה נורא לא רוצה את המחשבות האלה, וככל שאתה לא רוצה אותן, כך הן תוקפות אותך יותר ואי אפשר לגרש אותן. נכון, זה ממש מתסכל, לפעמים זה גם מכעיס. לפעמים אני חושב שאני ממש משתגע מזה. אני מנסה להפסיק לחשוב על הדברים האלה, אבל זה פשוט לא עוזב אותי, אני לא מצליח לשחרר. נכון, בעצם העובדה שאתה מנסה לא לחשוב על זה, רק גורמת לך לחשוב על זה יותר ויותר. ואז בעצם אתה לחוד במין מעגל שלילי כזה. אתה מנסה שלא לחשוב על משהו, ודווקא בגלל זה אתה חושב עליו,
ואז מנסה שוב להוציא את זה מהראש ושוב בא חזק יותר. זאת אומרת, זה מעגל שאי אפשר לצאת ממנו. אז איך בכלל אפשר להפסיק לחשוב על זה? יש תקווה בכלל להפסיק לחשוב על זה? אפשר לגרום למוח לשחרר מהמחשבות האלה. זה בהחלט אפשרי, וכל מי שיגיד לך אחרת טועה. זה דורש עבודה, אבל ברגע שקולטים את הרעיון ומתחילים ליישם אותו, מתחילים להרגיש יותר טוב. אז מה עושים? אם ההתנגדויות למחשבות רק מגבירות אותן יותר, נצטרך ללמוד איך להפסיק להתנגד להן. כשמפסיקים להתנגד למחשבות, לפעמים אפילו מציפים אותן בכוונה, הן מפסיקות להילחם בך בחזרה, והמוח פשוט מתחיל לאט לאט לשחרר מהן. כשמציפים אותם יש אפילו יתרון נוסף. אתה נחשף למה שאתה פוחד ממנו, והמוח מתחיל פשוט להתרגל לזה ולהפסיק לפחד. אז זה נשמע קשה לביצוע. חוץ מזה, אני כל הזמן חושב את המחשבות האלה גם ככה, אז למה המוח שלי לא משחרר? כי אתה כל הזמן מנסה להימנע מהם, לשכנע את עצמך שהן לא נכונות ולהפסיק לחשוב אותן בכל מיני דרכים, ולכן המוח תופס אותן כמסוכנות. כשאתה בוחר להעלות את המחשבות האלה בכוונה, אתה רוצה בהן, וכך המוח שלך לומד עם הזמן לא לתפוס אותן כמסוכנות. מה שאנחנו מנסים להימנע ממנו נתפס תמיד על ידי המוח כמסוכן, גם כשהוא לא באמת מסוכן. גם כשזה עולה לך ביום יום, אם תסיר את ההתנגדות ותזרום עם זה, תאפשר למחשבות האלה להיות, הן עם הזמן פשוט ילכו וידעכו. וזה לא קשה? איך אני אעשה את זה? אני מבינה שהמחשבות האלה מפחידות ושזה לא פשוט, וזה לא יעבור ביום אחד. אבל אני פה כדי ללמד אותך איך לעשות את זה, ואנחנו נלך יד ביד, צעד אחרי צעד. אני אלמד אותך איך לגרום למחשבות האלה, לא להפחיד אותך, להתייחס אליהם אחרת. כך שבסופו של דבר ה-OCD כבר לא ישלוט בך, ותרגיש שכבר לא כל כך אכפת לך מהמחשבות האלה, וזה בהחלט אפשרי להגיע לזה ולעשות את זה. אתה מבין? המחשבות תוקפות אותך כשאתה בעצם לא רוצה בהן, ומנסה כל מיני דרכים כדי להרגיע את עצמך ולהשתיק אותן, וככל שאתה מנסה להרגיע את עצמך וכשהמחשבות לא יהיו שם, כך הן תוקפות אותך יותר חזק, ואתה נכנס לתוך מעגל שלילי שקשה לך לצאת ממנו. אז אני פה כדי ללמד אותך לעשות את הדברים אחרת, כדי שזה יפסיק בעצם להתקיים. כשהמחשבות באות אתה תלמד להתייחס אליהם אחרת, לא להתרגש מהם, לזרום איתם, פחות לפחד מהם. זה אומנם נשמע קשה לביצוע, אבל זה בהחלט אפשרי, ואני גם אלמד אותך איך לעשות את זה. כשתלמד את השיטה הזאת, תיישם אותה, ועם הזמן זה פשוט ילך ויפחת. ואם אתה עושה התנהגויות כפייתיות, אז גם, המטרה היא פשוט כשהמחשבה עולה, וכשהחרדה עולה, לבצע פחות ופחות התנהגויות כפייתיות. בהתחלה תרגיש חרדה, אבל אני מבטיחה לך שעם הזמן היא תלך ותרד, ותלמד לעשות את זה בצורה נכונה, כדי שבסופו של דבר ההפרעה הזאת לא תטריד אותך יותר, תוכל להיות חופשי ומשוחרר ולחזור לחיים הרגילים שלך. אז איך מתחילים? אם גם אתה רוצה להרגיש יותר טוב ולהתגבר על ה-OCD שלך, אתה מוזמן ליצור איתי קשר דרך מספר הטלפון שמופיע כאן, ונתחיל לעבוד על ההרגשה הטובה שלך כבר מעכשיו.